شكيت شو ما تروح ببيت مين بيكزا كل حدا وقت سنزل ما يخا بيوم بشرت بشبيلها از أولاي تفسيك מזכירה לי מדוע
אני חושב שבשבילי היא עבודה תמיד הלך
שאפשר לרצות והוא רצה יותר. היה לו בית חם, אישה טובה וילדים בריאים. היה לו כל מה שאפשר לרצות והוא רצה יותר. Yeah.